וערב טוב, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9. אנחנו פותחים עם עדכוני הבריאות. 420 בני אדם הובחנו ביממה האחרונה עם נגיף הקורונה, כך עולה מנתוני משרד הבריאות. אתמול נרשם שיא של 19,000 בדיקות שבוצעו, כשלנוכח העלייה בנתונים אישרה היום הממשלה את החזרת איכוני השב"כ לצורך החקירות האפידמיולוגיות של משרד הבריאות. הנה. אנחנו רוצים להגיע למצב שכל האזרחים עוטים את המסכות מתוך תחושה של ערבות הדדית ביחס לאותם אנשים שלא יקפידו על כך או ידבקו כתוצאה מפעולתם של אחרים. אנחנו רוצים לאתר אותם במהירות, לאתר את אלה שנדבקו או שהיו בקרבת אלה שמדביקים, כדי שהם לא יפיצו את המחלה. אני ביקשתי להאיץ את פיתוח האפליקציה שנועדה להשיג את האפליקציה הדיגיטלית שנועדה להשיג את היעד הזה. זה ייקח זמן, שבועות, אני מקווה שלא חודשים. עד אז אנחנו מבקשים להשלים את החקיקה בשימוש בכלי הדיגיטלי של השב"כ. אנחנו מלווים את החקיקה הזאת במתגים של הפעלה ועצירה, שלטרים, לעצור ולהפעיל. אני מקווה שלא נצטרך בכלל להפעיל אותו. אתם יודעים שהתחלואה כבר עברה אתמול, חצתה את קו 400, היא לצערי מראה כל הזמן סימנים של עלייה. הכלי הזה, במקרה הצורך ותחת בקרה מלאה, ישמש אותנו כדי לעצור את המחלה. כן, דוקטור בני דוידסון, פרשן הבריאות של ערוץ 20, שלום רב. שלום רב, ערב טוב לכולם. ערב טוב, אני מניחה שהעלייה המדאיגה הזו במספרי החולים היא זו שהובילה בסופו של דבר להחזרה של איכוני השבק. ככה זה נשמע, מכיוון שמנסים ככל הניתן לאתר כמה שיותר מוקדם את המגעים השונים כדי להיות מסוגלים, מה שנקרא, לנתק את שרשרת ההדבקה. כלומר, בדרך שמזהים את המגעים השונים של האדם, היכן הוא היה ועם מי הוא נפגש, אפשר באופן מהיר ביותר להגיע לאותם אנשים, מגעים, ולעשות את מה שצריך לעשות כדי לבדוק וכן או לא לבודד אותם על פי הצורך. כשאנחנו רואים, דוקטור דוידסון, היום את החזרה למדיניות הסגרים על השכונות, עד כמה זה באמת אפקטיבי? כי אם אנשים מדבקים מבני המשפחה, מחברים במכולת, בשכונה עצמה, עד כמה סגר כללי כזה על שכונה באמת אפקטיבי? סגר כזה כללי על שכונה לבדו, ללא המשך התנהגות טובה של האזרחים עצמם, הוא כנראה לא מספיק. אבל אם תהיה התנהגות הידבקות להוראות ושימוש מוחלט במסכות כשצריך, והיגיינת ידיים כמו שצריך, ושמירה על מרחק ככל שניתן, אז הסגר ימנע יציאה של וכניסה של אנשים לאזור שהוא בעיקרון נגוע, וימנע התפשטות של הווירוס הלאה. מה שקרה בסגר הגדול שעל כל מדינה זה למעשה מה שהיה. הסגר הגדול מנע מאנשים לצאת ולהסתובב ולהתערבב איש ברעהו. כרגע מנסים להימנע מסגר שכזה בגלל המשמעויות הנוראות שלו למשק, ולנסות לעשות את זה בצורה מושכלת לגבי אזורים ספציפיים שמראים סימנים של הידבקות גדולה מאוד בתוך הקהילה באותו אזור. כן. לכן זה הרב במיעוטו, כדי לא להגיע לסגר מוחלט. כן, כדי לא להגיע לסגר מוחלט, למרות שמתחילת השבוע הובחנו 1,013 חולים חדשים, כמעט כמו מספר המאובחנים החדשים בכל חודש מאי. ישראל עשתה טעות עם ההחזרה המהירה של המשק לפעילות, לפעילות כמעט מלאה? תראי, זו חוכמה קטנה להגיד בדיעבד אם הייתה טעות או לא. בדיעבד, ככל הנראה, לפחות הפתיחה המהירה של בתי הספר, שלא הייתה, בוא נגיד, לחלוטין מבוקרת, כשהיה ברור לחלוטין שלא ניתן לבצע בידוד חברתי בין הילדים וגם התיכוניסטים, הפתיחה הזאת זה מה שפתח את העניין, כי הילדים האלה שנדבקו אחד משני הלכו הביתה והדביקו את ההורים, שהדביקו את כל הסביבה, ואין ספק שזאת הסיבה. אבל לכל, אתה יודע, לכל חדשות רעות יש גם חדשות טובות. אני מצד אחד לא רוצה להרגיע, כי אנחנו צריכים באמת באמת לעשות כל צעד לשמור על ההתנהלות שלנו והשמירה על המסכות ושימוש נכון מסכה, תכף אני אגיד מילה על הדבר הזה, אבל כן. אין ספק
שהפתיחה הזאת, החדשות הרעות, שבאמת זה הביא להידבקות, אתם רואים שחצינו את רף ה-500 אתמול. אבל, יחד עם זאת, אם תסתכלו, וזה נאמר מספר פעמים, בפעם שעברה, כשזה קרה לפני מתי זה חודש ומשהו, שהיה המספרים האלה, מספר החולים הקשים ומספר המונשמים היה גבוה מאוד מאוד. ואנחנו כרגע נמצאים, אני פשוט, אני אומר, דופק פה על עץ, אני אומר, אם כך זה יימשך, כיוון שמספר החולים הקשה, מספר החולים הקשים לא גדל, ומספר המונשמים למעשה לא גדל. למרות שהמספר, המספר למרות שהנתונים ממשיכים לעלות מדי יום, כן. כן, אז ולכן זה, בוא נגיד שזה לדעתי בשורות טובות, אלא אם כן אני אתבדה, ובעוד יום יומיים נראה עלייה גם במספר החולים הקשים, אלא בינתיים זה מחזיק מעמד יפה מאוד, אז יכול להיות שמשהו קרה, יכול להיות שיש שמועות שהווירוס הזה השתנה, אני לא יודע להגיד. כן, ונשאר לנו, ימים יגידו ונשאר לנו כאמור גם לחכות לחיסון, אולי רק במשפט, אנחנו פשוט חייבים לסיים, אז במשפט. אני רק אגיד את המשפט של הזה, חברים, מי שהולך עם מסכה, למעשה פותר באחוזים גבוהים את הבעיה, אבל מסכה צריכה לחסות גם את האף. אני רואה אנשים הולכים עם מסכה שהיא מתחת לאף, האף והפה פולטים את אותם חלקיקים, כן. לכן יש להקפיד גם על האף וגם על הפה, ושהמסכה תהיה כל עוד אנחנו נמצאים באזורים של אנשים סביבם. כן, הדברים ברורים, דוקטור בני דוידסון, תודה רבה לך, תודה. תודה לכם. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לכנסת, לכתבנו הלל ביטון רוזן. אתה עם הדיון בישיבת הממשלה להחזרת תיקוני השבק, שם נמשכו חילוקי הדעות, ואתה מביא לנו חלק מהדברים. כן, אז אכן היום התבצע בישיבת הממשלה דיון בין היתר שעסק בהתפרצות נגיף הקורונה, אם תרצו, התפרצות מחודשת של נגיף הקורונה. שם בכיר מהשבק בעצם אומר במהלך הדיון, הנתונים קיצוניים, עלינו לפעול לפי החלטת הממשלה ובעצם להחזיר את איכון על המכשירים הסלולריים כלפי אותם נדבקים ומי ששהה במגע עם החולה עקב נתונים קיצוניים כפי שהוא אומר. ועל כן אני גם מוסיף שממש כמה הודעות ודיווחים מהדקות האחרונות על פי מכון המחקר של משרד הבריאות, בעצם הוא ממליץ להחזיר את ההגבלות בכלל הארץ, וזאת על פי תחזיות שהוצגו היום במשרד הבריאות שמראות שתוך 5 ימים אנו עלולים להגיע למצב של 1,000 נדבקים. חשוב באמת להזכיר ולהגיד שרק בסוף שבוע האחרון הודלף איזשהו דוח מאגף המודיעין של צה"ל שבעצם הציג שתוך 3 שבועות עד חודש אנו עלולים להגיע ל1,000 נדבקים, והנה היום משרד הבריאות מציג לנו את הדברים האלה. בנוסף לכך, שר הביטחון בני גנץ הורה למערכת הביטחון להיערך לפתיחת בתי המלון לאכלס בהם חולי קורונה, נדבקי קורונה, וזאת תוך 48 שעות מרגע חתימת התקשרות מחודשת. הדברים האלה בהחלט הערב מעלים כאן תמונה שלכל מי שהיה ספק האם אנחנו נמצאים בגל שני או המשך של ראשון, שהקורונה עדיין איתנו במלוא כוחה, ויש לציין במקביל לפתיחה כמעט מוחלטת של המשק הישראלי בימים האחרונים. כן, אין ספק, הלל, עניין נוסף איתך, תוכנית החלת הריבונות מתקרבת אל עבר הדדליין שהציב לה ראש הממשלה, ובינתיים המחלוקת בין הליכוד לכחול לבן בעניין הזה נמשכת. כן, המחלוקת בין הליכוד לבין כחול לבן היא בעצם לא פסקה מעולם, לא לפני הבחירות וודאי שלא לאחריהם. דיווח שככה מתווסף בימים האחרונים לפיו שר החוץ גבי אשכנזי מטרפד את מהלך החלת הריבונות, ואת זה הוא עושה באמצעות שיחות גם עם נציגים באום וגם באיחוד האירופי. ועל כן שר בכיר במפלגת הליכוד אומר לנו ממש הערב, אם כך שר החוץ מתנהג, שר החוץ של מדינת ישראל, אז איך באמת אנחנו מצפים שיתנהגו גם באיחוד האירופי וגם במדינות ערב? שיהיה לנו בהצלחה עם הקדנציה של שר החוץ אשכנזי. אלה בהחלט דברים לא קלים שאומר אותו שר, שבעצם יכולים להעיד בעצם על ה... אם תרצו, האיבה והאווירה האחורה שיש בין המפלגות, ודאי לנוכח נושא החלת הריבונות, שככל הנראה ביולי הקרוב הוא ודאי לא יקרה. כן, הלל ביטון רוזן מהכנסת, תודה רבה לך על הדברים, תודה.
שבוע לפני המועד המתוכנן להחלת הריבונות, דנה הערב מועצת הביטחון של האום בנושא. מזכ"ל האום, אנטוניו גוטרש, קרא היום לממשלת ישראל לנטוש את תוכניות הסיפוח ואמר כי מדובר בהפרה חמורה. We are at a watershed moment. Israel's threat to annex parts of the occupied West Bank has alarmed Palestinians, many Israelis and the broader international community. If implemented, annexation would constitute the most serious violation of international law, grievously harm the prospect of a two-state solution, and undercut the possibilities of a renewal of negotiations. I call on the Israeli government to abandon its annexation plans. הודיה קריש חזוני, כתבת מדינית מקור ראשון, שלום, ערב טוב. ערב טוב. אומר מזכ"ל האום שמדובר שבהנחה ותוכל תוכנית החלת הריבונות, יהיה מדובר בהפרה חמורה של החוק הבינלאומי, כך לדבריו. עד כמה הדיון הזה באום צריך להטריד אותנו? האמת שהביקורת שהובעה בו הייתה די צפויה. הטיעונים המרכזיים נגד החלת הריבונות הם כי מדובר בהפרה של החוק הבינלאומי, וכן כי זה יפגע במה שאוהבים לכנות פתרון שתי המדינות. בסך הכל זה היה דיון היום, דיון של מועצת הביטחון, דיון שגרתי במצב המזרח התיכון, אבל הפעם היה באופן מיוחד, הוא עסק במתווה טראמפ ובהחלת הריבונות, כמו שככה ראינו אתכם, אז גוטרש פתח את הדיון, שגם זה די יוצא דופן, ובנוסף לחברות המועצה השתתפו גם שר החוץ הפלסטיני ריאד אל מלכי, ושגריר ישראלי דני דנון, וגם נציג ליגה ערבית, ובעצם אלמלכי ככה כמעט אפשר לומר דרבן את המדינות החברות להודיע על צעדי הנישה כלפי ישראל. אמר שישראל לא מספיק מרגישה שהיא עומדת לחצות איזשהו קו אדום מבחינת הקהילה הבינלאומית, ושצריך ככה יותר להמחיש לה כמה היא תיענש וכמה היא תסבול אם היא תתקדם עם העניין הזה. הייתה שגרת ארצות הברית גם קלי קראפט שאמרה שוב ושזו תוכנית שהושקעה בה הרבה חשיבה, הרבה אנרגיה, הרבה זמן, אחרי שתוכניות קודמות לא ממש הוכיחו את עצמם ולא ממש קידמו שלום במזרח התיכון. כן, כשגם השגריר, כמו שאמרת, דני דנון, שגריר ישראל באום, היה אחרון הדוברים שם בדיון, והוא אמר שהמציאות בשטח מוכיחה שהפלסטינים מסרבים שוב ושוב למסע ומתן. בדיוק, הוא גם דיבר ככה באמת מאוד יפה עם כל מיני ציטוטים תנכים על הזיקה והקשר שבין העם היהודי וארץ ישראל, ולמה כל טענה אחרת היא מופרכת. והוא גם אמר דנון, הוא אמר, על מה אתם מדברים בעצם כשאתם אומרים שהחלת ריבונות היא שתחסל כאילו את הסיכוי לפתרון שתי המדינות? הרי הפלסטינים בעצמם תרפדו כל ניסיון להגיע להסדר, כל מסע ומתן, וכל פעם בעולם שבו והמציאו עוד תוכניות ועוד ניסיונות לרצות את הפלסטינים ולתגמל את הסרבנות הפלסטינית, והפעם הזאת האמריקאים המציאו משהו אחר, וזה באמת תוכנית שונה. עכשיו, במקביל לזה, אם ככה נאמר עוד מילה אחרונה, כן. מזכיר המדינה האמריקני פומפאו, היום בתדרוך עיתונאים, שבו אמר שבעצם ההחלטה על החלת ריבונות היא בידיים של ישראל, וזאת בעוד שאנחנו יודעים שהם מתקיימים השבוע כל מיני דיונים בבית הלבן, בהם האמריקאים אמורים בעצם להחליט את ההחלטה הסופית שלהם, מה עמדתם לגבי החלת ריבונות ישראלית, האם הם יתמכו בה בפורומים בינלאומיים. כן, אנחנו כאמור מחכים לעדכון הזה, וכמו שאמרת, גם הגינוי הזה של האום היה צפוי. הודיה קריש חזוני, תודה רבה לך. תודה. להתראות. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נעבור למוקד ההתפרצות באלעד, וגם נהיה עם התקיפה הלילה בסוריה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, סוכנות הידיעות הסורית דיווחה על מספר תקיפות בשטח סוריה אתמול בלילה. לפי הדיווח שבתקיפות המיוחסות לישראל נהרגו 5 אנשי מיליציות פרו-איראניות ליד דיר אזור בצפון מזרח סוריה. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה עם הפרטים. כן, אכן אנחנו מדברים על תקיפה מאוד משמעותית. כך לפי הדיווחים גם של המיליציות, גם בתחנות הסידור השונות, גם סוכנויות ברחבי העולם שמרבות לציין את האירוע הזה כאירוע חריג. למה אירוע חריג? כי בכל האירועים האחרונים, בכל האירועים שיוחסו לישראל בתקופה האחרונה,
היה מדובר בתקיפה אחת, אולי שתי תקיפות בשני אזורים סמוכים. כאן מדובר לפחות בחמישה יעדים בפיזור נרחב ביותר על פני כל סוריה. למשל, כאן מדובר בתקיפה מיוחסת לישראל. לא בטוח שדווקא ישראל יכול להיות שיתוף פעולה בין כמה מדינות, אבל אם ניקח לדוגמה אזור של הר הדרוזים שמרוחק 100 קילומטר משטח ישראל, אזור נוסף, אזור שאנחנו מכירים אותו, באזור אל-חמה, אזור נוסף, באזור גבול סוריה-עיראק, כלומר בחלק המזרחי ביותר של סוריה, מרוחק מאוד משטח ישראל, שטח שנמצא במדבר, קרוב מאוד למדבר הסורי, ושטח נוסף שקרוב לאזור לא רחוק מגבול סוריה-ירדן. הפריצות הללו מדברות על עוצמת התקיפה והאיכות של המודיעין. רק אתמול בבוקר, לפי הדיווחים הסורים הרשמיים, הגיע מצלוח נשק של טילים מאיראן לאזורים הזוללו בסוריה. אפשר לראות את איכות המודיעין של אותה מדינה או מדינות שעשו את זה. התקיפות הללו והצילומים הללו מלמדים על היכולת גם המודיעינית וגם היכולת הטכנולוגית. פדתית. אפשר לראות הערב הזה בתמונות שמפורסמות על ידי הרשתות. כן. פשוט חורבן מוחלט של כל הבסיסים שהיו שם באזור הזה, בנוסף לדיווחים שלהם על חמישה הרוגים פרו-איראנים, כלומר זאת הגדרה שלהם, כן. עוד שני חיילים או לוחמים סורים, והשיתוף הזה מלמד על פעולה בין הסורים לבין האיראנים. כן, תקיפה נרחבת, כמו שאתה אומר, קובי, עניין נוסף איתך, יממה לאחר פיגוע הדריסה במחסום הבודיסט שבו נפצעה לוחמת מג"ב. מתפרסם היום הסרטון של המחבל שחוסל, שבו הוא נשמע אומר, מעולם לא בגדתי בלאום, אחיכם לא מרגל, ככל הנראה לאחר שנחשד באיזשהו שיתוף פעולה עם ישראל. נכון, זה בא בעקבות דבריו של חבר הכנסת אחמד טיבי, שידכם קלה על ההדק, הוא בסך הכל היה מיואש, הוא בסך הכל רצה להתחתן והרוסתו לא רצה להתרסן איתו, וזאת הסיבה שלכן הוא העיץ את הרכב שלו. אבל בסרטון ההבטחה אפשר לראות בצורה מפורשת כיצד הוא מגיע לכיוון המחסום, מסתכל לעבר שוטרי ושוטרות משמר הגבול במרחב הזה, טועט לעבר אותה שוטרת שנכבלה קל, ובסופו... כן. אירוע של רגע אחד, אלא פשוט אירוע תכנון לפגוע בחיילי ושוטרי משמר הגבול. כן, זה עם בעניין הפיגוע דריסה, ואנחנו רוצים להספיק עוד עניין איתך, קובי. עונש של 4 מאסרי עולם נגזר היום על אסם ברגותי, המחבל הפלסטיני שהורשע ברצח התינוק עמיעד ישראל ישרן, ולוחמי צה"ל, סמל ראשון יובל מור יוסף וסמל יוסף כהן, זיכרונם לברכה. כן, זה קורה בדצמבר 2018. לפעמים תחנות הצדק תוכנות לאט, אבל בסופו של דבר בצדק. 4 מאסרי עולם, כמו שאמרת, בצורה נכונה. אני רוצה לספר שהערב הזה אפשר לדבר גם שהבית שלו, למרות שהוא נהרס פעמיים, נבנה על ידי הפלסטינאים מחדש, ואולי העובדה שארבעה מאסרי עולם ניתנו לו, ילמדו את כל השותפים שלו, שלא כדאי להתעסק עם מערכת הביטחון בישראל, אבל בהחלט פשע נתעב, גם התינוק שהיה ברכב עמו, כן. גם חיילי צה"ל שנרצחו. נזכיר גם, קובי, הוא ביצע פיגוע ירי בכניסה ליישוב אופרה. נכון, לכן אנחנו מדברים על 4 מאסרי עולם, גם על פיגוע ירי, גם על רצח התינוק ברכב עמו, גם על שני חיילי צה"ל, לכן 4 מאסרי עולם. נקווה שהפעם זה ייתן את אותותיו. עוד מילה אחת, ליטל, דברים שקורים הערב הזה, גם שר הביטחון גנץ מורה על הכנה לפתיחתם של מלונות קורונה נוספות בצפון הארץ, זה יקרה במושב ניר לטובת משפחות, ובמקומות אחרים, בהתראה של 48 שעות, גם מערכת הביטחון מתעוררת לגל הנוסף הזה, או להמשך הגל הזה, ובהמשך לכך גם ציון לשבח לאגף המודיעין, אגף שמות המדיים, על כל פעילותם. כל זה קורה הערב. קובי פינקלר, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. תודה לכולם.
החלטת הממשלה ולפיה העיר אלעד תוגדר כאזור מוגבל עוררה כעס בקרב התושבים. בעירייה טוענים כי נתוני התחלואה בפועל נמוכים מאלו שפורסמו, והם גם טוענים כי התחושה שהעיר נסגרה רק כי היא חרדית. מצטרף אלינו צוריאל קריספל, לשעבר ראש עיריית אלעד, שלום וערב טוב. ערב טוב ומבורך. אז כולנו זוכרים את הסגר באלעד בגל ההתפרצות הראשון, או בתחילת גל ההתפרצות הזה. איך נראית העיר היום? אני מקווה שאנחנו לא נמצאים בפינת הבדיחה היומית. מישהו שם בין מקבלי ההחלטות כנראה שלא יודע מה זה אלעד ולא ביקר מעולם באלעד, והחליט על סגר דמיקולו, מה שנקרא. מה זאת אומרת? כל העיר פתוחה, אנשים מסתובבים חופשי, בתי כנסיות, מרכולים, בתי ספר, אלא מה? העלו שאת התושבים, כל התושבים שאין להם רכבים, לא יכולים לצאת ולהיכנס, וצריכים לרדת ברגל קילומטר 2-3 עד לכניסה לעיר, כדי לנסוע מחוץ לעיר. ואותו דבר, מי שמגיע מחוץ לעיר, קניות, עוצר בכניסה לעיר, יורד מהאוטובוס ועולה ברגל הביתה. זה משהו עזוי, זה משהו טיפשי, אני לא מבין את ההחלטה הזאת. אתה יכול לומר לי למה לדעתך העיר חובה התפרצות מחודשת, למרות הסכנה הידועה שכבר פקדה את העיר? בואי נעשה סדר בין שני הנושאים, בין ההחלטה לשים סגר לבין מה שקורה בעיר. כן. מה שקורה בעיר, ואני אומר לך את זה באחריות, למעלה מ-90% מהציבור, ילדים, נשים, טף, זקנים וצעירים, הולכים במסכות, שומרים על מרחקים כמו שצריך. ישנו ציבור קטן, מאוד מוגדר, שהולך ללא מסכות, עד אתמול, אני בכל מקום שפגשתי אותם, אם זה בשטיבלחים ובמקומות אחרים, צעקתי והתראתי, ואכן המגפה מתפרצת, ויש לנו 84 נדבקים, משהו בסדר גודל של 4%. צריך לטפל בזה, אבל לטפל בזה בצורה נכונה, לא ביחץ ולא בתררם, פשוט להוריד לעיר 30 פקחים, או שראש העיר, במקום להתעסק ביחץ, יורה לכל עובדי העירייה ויסמיך אותם לתת כנסות, שיסתובבו בבתי הכנסיות, בבתי הספר, מבטיח לך שהראשון או השני שהיו מקבלים דוח של 500 שקל, זה היה אף בקבוצות וואטסאפ או בטלפונים או לא יודע איך, והיינו רואים שקט ושלווה והעיר חוזרת לקדמותה. אבל כשלא עושים כלום, מצפים שהאש תדעך מעצמה, זה לא יקרה. כן, אז גם כמו שאמרת, התחבורה הציבורית בתוך העיר בוטלה, ומה שיוצר צבל, מה שיוצר צבל, סוג של גם התגודדות בתחנה אחת בלבד בכניסה לעיר. התחנות בכניסה לעיר הפכו להיות מדגירות קורונה, 300-400 איש בצפיפות, בשמש קופחת, מחכים לאוטובוס. וברור לכולנו ש-400-300 איש לא יכולים לעלות לאוטובוס אחד, ולא גם 30-40 איש. זה משהו עזוי, זו החלטה שאף, אני בטוח שאלה שקיבלו אותה לא יודעים מה הם החליטו. במקום לשבת ולפתור את הבעיה כמו שצריך, ולרדת לשורש העניין, ולהבין איך אפשר למגר את העסק הזה, פשוט שולחים ככה כזה התראה, סגרנו אתכם, ויאללה, תתמודדו, תתפוצצו לבד. התושבים שם בעיר קיבלו היום איזשהן הנחיות, הדרכות מטעם המשטרה, מטעם פיקוד העורף? משטרה לא רואים בעיר בכלל, למעט כמה שוטרים מנומנמים בכניסה שלא עוצרים אף אחד ולא מתשאלים אף אחד, ואני אומר לך את זה באחריות. יושבים שוטרים בכניסה, מסכנים, חם להם וזה, ואנשים אומרים ככה, עוברים בסך. מישהו שמסתובב בעיר אומר אנשים מה לעשות, פקחים בעיר לא ראיתי, אין אפילו שוטר אחד שמסתובב ומחפש את אותו אחד בודד שמסתובב לו מסכה. אז זה נראה לך רציני? כן, אפשר להבין את התסכול הגדול. צוריאל קריספל, לשעבר ראש עיריית אלעד, תודה רבה לך, תודה. בדיוק, ערב טוב. ועכשיו אנחנו רוצים לעבור למחאת אני שולמן, שממשיכה לקרות על אף סוג של חזרה לשגרה. מצטרף אלינו אביעד בן סעדון, יועץ אסטרטגי מראשי המחאה. שלום, ערב טוב. ערב טוב. היום למעשה ניסתה לעבור הצעת החוק של חברי הכנסת יאיר לפיד ועודד פורר למתן דמי אבטלה לעצמאים. ראש הממשלה בנימין נתניהו וראש הממשלה החליפי בני גנץ מטרפדים או מצביעים נגד ההצעה הזו. מה אתם חושבים על הדבר הזה? אולי זאת ההסכמה היחידה שיש לי עם ראש הממשלה נכון להיום. אנחנו לא בעד דמי אבטלה לעצמאים, מהסיבה שזה לא מעודד את העסק בכלל להמשיך להתקיים, זה מעודד אותו להיסגר. עכשיו, אני לא יודע מה שיטת החישוב שהממשלה רוצה להגיש, אבל אני יודע שאם אתה תגיש עסק סגור, רבעון אחרון, 3 חודשים, חודש, לא יודע מה המדד שלך להכנסות, אז תתן לי גם, אני מדון לדמי אבטלה נמוכים מאוד. אני גם חושבת שבאיזשהו מקום מאוד קשה להגדיר מי הוא עצמאי, כלומר, איך אתה יכול לדעת אם שרברב או טכנאי מזגנים, מתי הוא עובד, מתי הוא לא עובד, מתי יש לו עבודה, מתי אין, מאוד קשה בשוק העצמאים. לגמרי, שיטת החישוב היא שיטה כמעט בלתי אפשרית. אני חושב שאנחנו הצענו חוק, בחוק ההסדרים אנחנו הצענו משהו הרבה יותר, לדעתי, לגיטימי והרבה יותר מתקדם.
אנחנו אומרים, בוא נייצר מעין קרן השתלמות בתוך הביטוח הלאומי, כי גם ככה אנחנו משלמים סתם, אין סיבה. אנחנו לא מוכנים להוסיף אגורה. אנחנו כן. אומרים, מהכסף הקיים שאנחנו משלמים היום לביטוח לאומי, תהיה הפרשה נגזרת, שיכולה להיות מענק חד פעמי או דו פעמי, גם להסבת מקצוע, גם למענק סיוע שהעסק באמת קורס. אגב, אני חושבת שצריך לשים את הדברים על השולחן ולומר, הביטוח הלאומי לעצמאים זה מס, זה לא ביטוח, לא תעודת ביטוח, אין דמי אבטלה, אין ימי מחלה, זה מס לכל דבר. אני אפילו אחריף קצת את הביטוי שלך, אני קורא לו פרוטקשן בחסות החוק. אין סיבה לשלם את הביטוח הלאומי, הקורונה המחישה את זה בצורה הכי ברורה שיש. היא גם חסכה לנו דוברות והסברה של חצי שנה למה היה קורה אילו. ועדיין אני רואה את כל בחירות הממשלה, הן מזויות, הן מנותקות. הממשלה מנופחת, והממשלה צריכה להבין, יש לה תקציבים שהיא יודעת להקצות לדברים מסוימים שהם לא לגופו של עניין לעצמאים, היא צריכה להבין שכל עוד העצמאים לא יקבלו את מה שיש כאן, כל המדינה מפסידה. ואם אתה תלך דווקא ותזניק אותנו ותלך איתנו יד ביד, אז זה ג'קפוט, כל המדינה תרוויח. כשאני מעסיק, כולם יכולים להיות ניזונים ממני. כן. אנחנו המעסיק הגדול במשק עם 1,800,000 איש. כן. תתעוררו, אנחנו 40 מנדטים, גם אם לא נרוץ לבחירות, ועם כל הנתונים המבסמים האלה שמנסים לייחס אלינו. ראינו, אגב, לא מעט אירועים של הנישולמן, מגיעים חברי כנסת שתומכים במאבק שלכם, אבל איפה הדברים עומדים עכשיו? כי אני חושבת שהמשבר הזה של הקורונה, המשבר הכלכלי הזה שנכנסו אליו העצמאים כאן במדינה, אולי כן יכול לעזור להביא לאיזשהו פתח לשינוי בתנאים שדרשתם עוד לפני שהתחיל המשבר. האמת שהרכבנו מפלגה מאוד מעניינת, ממש מפלגה בתוך הכנסת, זו שדולה, אבל היא מורכבת גם מיושב ראש האופוזיציה, גם מתשעה חברי קואליציה. אפשר לראות יריבים פוליטיים כמו בנט וגדעון סער הדוגמה, וכולם משתפים פעולה ביחד כגוף אחד שלא מקדש את המטרה של בן אדם אחד, ומנסים לדחוף את כל האינטרסים של העצמאים. בנוסף, השר ישראל כץ פתח לנו את הדלת, אנחנו יושבים היום עם אגף התקציבים, אנחנו מנסים לקדם את חוק ההסדרים, ואני אומר גם לאותם אנשים שיש להם כוונות טובות, גם לשרים וגם לחברי כנסת, יש גם דדליין, הרחוב בוער, אנחנו לא מצליחים לעצור את כל האש שנמצאת מתחת, ובסוף זה יתפוצץ, וכשזה יתפוצץ זה יהיה נוראי, באמת. אנשים לא מבינים את הנזק שהמדינה יכולה לחוות אם העצמאים באמת יתפוצצו פה. זה יהיה אחרת לגמרי ממה שכולם מכירים. כן, וזה הזמן אולי לעשות שינויים טקטונים, כדי שלאנשים תהיה כאן קצת רווחה ולא כל הזמן יענקו תחת העומס. אנחנו מנסים לייצר כאן מדינת רווחים, לאו דווקא מדינת רווחה. כן. ומי שלא מצליח לחבר את המושג מדינת רווחים, אז אני אומר, תסתכל על המסחר המקוון, על עולם האינטרנט. למה הוא עובד בצורה כל כך חלקה? כי אין לו שום רגולציה ובירוקרטיה. וכולם קונים דרכו והוא פתוח כל הזמן, ואתה רואה את הכלכלה מתקדמת פי 10 יותר מהכלכלה המסורתית. אז אולי הגיע הזמן לעשות שינוי, והגיע הזמן להפסיק למשוך אותנו למטה, ולהתחיל להצמיח אותנו. ויפה שעה אחת קודם, אביעד בן סעדון ממובילי מחאת הנישולמן, תודה רבה לך. תודה לכם. תודה. לעניין הבא, הצעת החוק שהגישה חברת הכנסת שרן השכל לאי הפללת צרכני קנאביס לשימוש עצמי עברה בקריאה טרומית, כמו גם הצעת החוק הלגליזציה שהגיש חבר הכנסת רם שפע להסדרת שוק קנאביס חוקי. חברת הכנסת שרן השכל, הליכוד, את נמצאת איתנו עכשיו, שלום וערב טוב. שלום, ערב טוב. אז איך באמת יראה המודל שאותו את וחבר הכנסת רם שפע חיברתם? כי אנחנו מכירים מודלים שונים בעולם, כמו באמסטרדם לצורך העניין. השאלה איך זה יעבוד כאן בפועל? אז קודם כל חשוב להסביר שאנחנו צריכים עדיין לשבת ביחד בתוך הוועדה ולהגיע להסכמות ולהבנות יחד על מנת להביא חקיקה טובה. החקיקה תהיה בין הצעת החוק שלי לבין הצעת החוק של רם שפע אחרי שנגיע להסכמות עם המשרדים. אני מניחה שזה ייקח כמובן כמה שבועות עד כמה חודשים בודדים, אבל שנינו, גם אני וגם רם שפע, נחושים בכל הכוח לסיים את החקיקה כמה שיותר מהר. כשהיום באמת רוכשים גראס או מריחואנה בדרכים לא כשרות, כלומר הרחק מעיני המשטרה בצורה של קנייה לא חוקית, איך זה ייראה ביום שאחרי על פי המתווה שלכם? אז קשה לנו עדיין לומר בדיוק איך זה ייראה. יש עדיין התנגדות לחנויות ממכר לקנאביס, ולכן צריך להגיע גם כן תוך כדי הסכמה. תראי, ליטל, זה לא פשוט. 4 שנים שאני מובילה באמת מאבק פה בכנסת, פרלמנטרי, גם תקשורתי, כדי להניע את כל ההתנגדויות החוצה על מנת שנוכל להעביר את זה. אנחנו התחלנו עכשיו ממש פרק חדש שהוא פרק חקיקתי,
קשה לנו עדיין לצייר תמונה של איך זה ייראה אחרי זה. ניתן לומר בבירור מה יהיו ההגבלות, כמו למשל איסור מכירה או למעשה שימוש מתחת לגיל 21, איסור נהיגה ברכב, דברים משמעותיים שלמעשה יגבילו את זה. כשאין באמת חברת הכנסת איזשהו חשש שהנגישות הזו תגדיל את מספר המשתמשים, הנגישות העתידית לאותם סמים? אז זה מאוד תלוי ממחקרים שאנחנו רואים, ואפילו מחקר שראינו אתמול חדש שיצא, מחקר שנעשה בארצות הברית דרך הירחון המדעי של הרופאים, היום המחקר הרשמי שיצא גם כן מקנדה, מראה למעשה בעיקר על ירידה למשל בקרב שימוש בבני נוער. יש לזה סיבות פשוטות. ברגע שאתה מסדיר את הרגולציה, זה כבר לא נגיש. אין לך שוק שחור שלמעשה מוכר את זה. זה לא משתלם לו, ולכן גם בני נוער לא נגישים לזה. החנויות שאכן נמצאות בהסדרה ואכן מוכרות את זה, לא הסתכנו בלאבד את רישיון המחירה על מנת למכור לקטין או למישהו שלא מאושר לו על פי הרגולציה הזו. כן. ולכן התרועה פחות נגישות ופחות... אגב, יש גם תגובה פסיכולוגית. בני נוער אוהבים לנסות דברים שהם אסורים. בדיוק, תיאוריית הפרי האסור וכו'. כן. וברגע שהדבר מוסדר... יורדת המוטיבציה לנסות ולהשתמש בזה. וזה מחקרים שאנחנו רואים בכל העולם שהם מדהימים, שלמעשה מורידים את הצריכה. כן. אנחנו גם מחויבים כמובן ביחד עם השרים להשקיע בתוכניות הסברה כמובן לבני נוער, לאנשים עם התמכרויות וכו'. כן, כמו שאת בעצמך אמרת היום, מטרת החוק היא לא לעודד אנשים לצרוך סמים, אלא למעשה לשמור על החירות של אדם כל זמן שהוא לא פוגע בחירויות אחרות. נכון, והחוק הזה הוא באמת סמל של הדור שלנו ליטל, של חירויות הפרט, של אדם שיכול לעשות בעצמו אחראי לגורלו. זאת אומרת, זה ממש מסמל את זה. כמובן שאנחנו לא פותחים וכולי, אבל הרדיפה המשטרתית הזאת, תחשבי, מעל ל-20% מהאוכלוסייה שמשתמשים, אנשים נורמטיביים שלמדו רפואה ועריכת דין והם הייטקיסטים, כן. ולמעשה משתמשים אחרי העבודה, היום נרדפים על ידי המשטרה. אנחנו למעשה עושים לזה סוף, והם כבר לא ייחשבו כעבריינים, כמו גנבים, פורצים, שודדי קשישים ופושעים אחרים. כן, הדברים ברורים. חברת הכנסת שרן השכל, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה, ליטל. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד חוזרים. אנחנו עם ההתמודדות של האוניברסיטאות והמכללות בארץ עם נגיף הקורונה והסירוב לאפשר לסטודנטים לקיים מבחנים באופן מקוון. מצטרף אלינו עומר עמוס זנקו, כתב דסק הדיגיטל של ערוץ 20, וגם נמצא איתנו אביעד ניסים, סטודנט באוניברסיטת אריאל. שלום, ערב טוב לשניכם. טוב. אתה עם הפרטים. כן, אנחנו עדיין עם משבר הקורונה. מיום ליום אנחנו רואים בעצם את המספר של החולים והנדבקים עולה, וכמובן המצב הזה מאוד מאוד בעייתי. הסטודנטים בעצם נכנסים ומתחילים בעצם מתקופת המבחנים ש... עם חשש מאוד גדול למה קורה מאוד, בכיתות, מבחנים מאוד גדול, שנמשכים 30-40 שעות. סטודנטים נכנסים לתוך כיתה. תדמייני לעצמך, תתארי לעצמך מצב כזה. הסטודנטים נמצאים בכיתה והמבחן עובר שעה, עוד שעה. זה מבחן ארוך, ואחרי זה כמובן אנחנו יודעים איך הם מתגודדים לאחר המבחן. החשש הוא כבד שייצור בעצם גל נוסף של הדבקה. כשאני באמת, אני באמת רוצה לצרף אותך, משפחות. כן, כשאני רוצה באמת לצרף אותך ויעד לשיחה, ספר לנו איך זה נראה מהצד שלכם. מהצד שלנו הסיפור הוא כזה שאנחנו פונים לאוניברסיטה תקופה מאוד ארוכה. מנסים להציג להם את המצב. עוד לפני שהגל השני התחיל לעלות ולהתריע בפניהם על זה שיכול להיות הדבקה המונית. סטודנטים מכל הארץ מגיעים למוסדות החינוך ומתגודדים בתוך קמפוס אחד. יש 300,000 סטודנטים בארץ שצריכים להגיע לקמפוסים ולהיבחן. הם מגיעים מכל הארץ, הם לא היו במעונות שלהם, הרבה מאוד סטודנטים עזבו את המעונות. אז בוא תנסה והיום... להסביר לי איך זה אמור להיראות. כלומר, איך סטודנט יכול לעבור מבחן מקוון מהבית, איך זה קורה? המתווה היום הוא כזה שסטודנטים מגיעים לקמפוס לבחינה פרונטלית.
כדי שהמבחן יתבצע בצורה מקוונת, יש כל מיני חלופות ופתרונות, כמו במכללה למינה, לדוגמה, הם רכשו והשקיעו כסף ורכשו מערכת, שהמערכת הזאת יכולה לשמש אותם בעצם למנוע העתקות. מה שאוניברסיטאות אחרות סירבו לעשות, והמצב כרגע זה שהם מוכנים לסכן את החיים שלנו ואת חיי הסטודנטים כדי בעצם למנוע כביכול פגיעה בתואר בחינות. כן, כשאתה באמת מדבר עם סטודנטים גם באוניברסיטאות אחרות, מכללות אחרות, נכון. כשכבר היו שם מקרי הדבקה בזמן המבחנים. נכון מאוד. במכללת רמת גן אנחנו יכולים לציין היום שקיבלנו עדויות לכך שנמצאה חולה מאומתת בקורונה, והיא הובילה בעצם למצב שהבחינות הפרונטליות יופסקו בחלק מן הקורסים. וכשאתה מביא את הפנייה הזו של הסטודנטים לאוניברסיטאות, מה התגובות שאתה מקבל? אז הסטודנטים עצמם באוניברסיטת בר אילן למשל, פשוט משיבים להם בצורה, אני לא יודע איך לתאר את זה, זה פשוט עזוי ומופרך. הסטודנטים נדרשו בעצם ודרשו בעצם מהסגן רקטור שלהם, של אוניברסיטת בר אילן, להשיב לחשש ולמצוקה שהם לא רוצים להגיע לבחינה. הם כן. פשוט לא מעוניינים, והם חוששים. הם טענו שהם חוששים, והסגן רקטור השיב להם בתגובה, תקשו למועד ב'. כן. זו התשובה שהייתה לו בעצם, שהוא השיב להם. שמי מבטיח לנו מה יהיה המצב במועד ב'. בדיוק, ואיזה השלכות יהיו עוד במועד הבא והבא. ולא רק זה, מרצים, לעומת זאת, היחס שהסטודנטים מקבלים, המרצים שחוששים בעצם... חוששים בעצמם להגיע לעת הבחינה של הסטודנטים שלהם, הם מאשרים להם, הסטודנטים בעצם מאשרים, סליחה. למורים מאשרים לא להגיע. למרצים מאשרים לא להגיע. כן, אז אביעד, אתה בעצם, אתם נמצאים בסוג של עם הגב אל הקיר, נכון? אנחנו נמצאים במצב של גב אל הקיר, כי מצד אחד אנחנו לא רוצים לסכן לא את עצמנו ולא את ההורים שלנו, מצד שני אנחנו רוצים לסיים את הבחינות. עם זאת, כשאנחנו פונים לאוניברסיטה, הם לא מוכנים לתת שום מענה עולם. הם טוענים שאנחנו לא חייבים להגיע לבחינות, אם אנחנו לא רוצים לסכן את עצמנו, את בני המשפחה שלנו, ואנחנו נצטרך לגשת לבחינה בשנה הבאה. כן, עומר, עמוס זנקו, אתה תמשיך לעקוב ולהגיד לנו מה קורה עם הדבר הזה. חשוב לי רק לציין עוד נקודה אחת על השר המים וההשכלה הגבוהה, זאב אלקין, בעצם הגיב על הדברים ואמר שהוא בעצם טוען כי למוסדות האקדמיים יש חופש אקדמי. בעצם יש להם חופש אקדמי להחליט. לבחור מה הם עושים בעצם. וטומנים את ראשם בחול. ואז הוא גם בנוסף פנה, הוא הפנה אותנו למשרד הבריאות, ומשרד הבריאות, כשאנחנו פנינו אליהם, הם סירבו לענות לנו. הם סירבו להגיב. אוקיי, אתה תמשיך לעקוב, עומר זנקו, אביעד ניסים, תודה רבה לשניכם, ובהצלחה בבחינות. תודה. בהצלחה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. משפחות חללי אסון הנונדלת גילו שאנדרטת הזיכרון להרוגי האסון שבבקעת הירדן צפויה לעבור לשליטה פלסטינית במסגרת מתווה תוכנית המאה. מדובר באסון התעופה האווירית הגדול משנת 1977, בה נהרגו 54 אנשי צוות ששהו על מטוס יסעור שהתרסק. המשפחות פנו לראש הממשלה בנימין נתניהו כדי להבטיח שאתר ההנצחה יישאר בשליטה ישראלית. יפעת אריאלי, כתבת ההתיישבות שלנו, את עם הפרטים. ערב טוב. כן, אנחנו מדברים על מקרה לא קל, אנדרטה, שמנציחה את זכרם של 54 לוחמים, עלולה לעבור לידיים ערביות במסגרת הסכם הריבונות. המשפחות השכולות פנו לראש הממשלה, עדיין לא קיבלו תשובות, ומבקשות להעלות את הנושא על פני השטח. אנחנו מבינים לליבם ו... כן, ונמצא איתנו גם עופר נגר, אתה היית חייל בפלוגת הצנחנים, אותה פלוגה שאיבדה מטובי בניה, כאמור 54 איש שנפלו באסון הזה. מה אתה זוכר מאותה תקופה? ראשית אני רוצה לציין, זה היה 54 חיילים, כשהעשרה זה היה שיש צוות אוויר, ו-44 לוחמי צנחנים. לוחמי צנחנים, כן. מה אני זוכר מאותה תקופה?
האמת שהרבה מנסים למחוק את זה. זה לא כולם זוכרים את אסון המסוקים, אבל האסון העצום הזה שקרה ב-77 פחות זוכרים. האסון הזה הודר, שנים רבות לא דיברו עליו. אנחנו לא יודעים מאיזה סיבות, גם החקירה על תוצאות האסון הייתה במשך, אם אני לא טועה, 30 שנה מסווגת, רואה שום סיבה. וגם כשפרסמו אותה, הכריחו את ההורים לחתום שהם לא יגידו מה שהם ראו, וגם לא הכל פורסם. גם כדי להעלות את הנושא ולשפץ את האנדרטה, זה היה אמור, זה היה כל הזמן עם כל מיני דרך זה ודרך זה. כשהאנדרטה ממוקמת ממש במקום שבו אירע האסון? האנדרטה ממש על הגבעה שבה התרסק המסוק. זה no man land. ובאמת אחרי שנים רבות, זה רק מלפני 5 שנים ממש התחילו לשפץ אותה ולעזור. כל שנה נערך שם טקס שרוב החברים באים, משפחות באות, חלק מההורים כבר אינם איתנו. ומתי גיליתם או איך גיליתם למעשה שהשטח הזה הולך לעבור, להיות בשליטה פלסטינית במסגרת המתווה? כי רוב האנשים לא ראו את המקום. כן, אבל התפרסמה המפה האמריקאית, מה שהאמריקאים... כן. ויכול להיות שאנחנו טועים, יכול להיות שזה בכלל לא יעבור, ואנחנו מקווים שזה לא יעבור. אבל בכל מקרה, נציגי המשפחות השכולות ונציגי החברים שלחו מכתב לראש הממשלה, מר בנימין נתניהו, ולראש הממשלה החליפי, מר בני גנץ, ולא קיבלו שום תגובה. זאת אומרת, אפילו לא קיבלנו את המכתב ואנחנו מצטערים או עושים את הכי טוב. אני מניחה, יפעת, שגם הם מחכים לקבל את המפות הסופיות מהנשיא דונלד טראמפ, שעוד יושב עליהם השבוע עם דייוויד פרידמן. נכון, כמו כולנו, עדיין ממתינים. מקווים מאוד שהאנדרטה הזו לא תהיה באמת חלק מהשטחים שיפונו ולא יהיו בשליטתנו יותר הריבונית. אנחנו מדברים על לוחמים שלנו, על ילדים שלנו. שטח שדרך אגב אין לו, אין שום סיבה, אין שם שום יישוב ערבי, שום סיבה שבעולם להעביר אותו, למעט המשמעות העמוקה ביותר לעם ישראל ולצהל. ולשארים, לשארים, זה הכי חשוב. לפחות תגובה מסוימת, אני לא מצפה שראש הממשלה יגיד לי מה התוכניות או מה לא, אבל קיבלנו, אנחנו עושים את הכי טוב, נשלחו מכתבים גם לניר ברקת, חבר הכנסת, ולצחי הנגבי, חבר הכנסת, ולגדעון האוזר. ולא קיבלנו, וגם ליועז הנדל. היחידי שבאמת נתן תשובה זה השר יריב לוין, שאמר שהנושא חשוב מאוד, אך הוא לא בטיפולו. לפחות נתן תשובה מסוימת, כן. כן, אנחנו כאמור נמשיך לעקוב. יפעת, תמשיכי להתקן אותנו בעניין הזה. עופר נגר, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. תודה רבה לשניכם. כל טוב. אנחנו לעניין הבא, אחרי 8 שנות הקפאה, יותר מ-100 חברי פרלמנט במדינות האיחוד האירופי קראו לאיחוד לחדש את הדיאלוג עם ישראל, ומצטרף אלינו עכשיו בעניין הזה מברלין, אלדד בק, כתב ישראל היום באירופה. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטל. כן, אז אולי לפני שנדבר על המכתב, כשאנחנו מדברים על 8 שנות הקפאה, על מה אנחנו מדברים בדיוק? תראה, אנחנו כולנו חוששים שהאיחוד האירופי בצורה כזאת או אחרת יטיל על ישראל עיצומים בעקבות החלת הריבונות, אבל בדיעבד כבר 8 שנים ישראל נמצאת תחת עיצומים של האיחוד האירופי. פריצת האסוציאציה, כלומר המסגרת שבה שרי החוץ של האיחוד האירופי ושל ישראל נפגשים אחת לשנה, או אמורים להיפגש אחת לשנה, כדי לדון על שיתוף הפעולה בין שתי המדינות, למעשה הוקפאה לחלוטין הפעילות של המועצה הזאת, ולכן מתפרסם המכתב הזה של אותם פרלמנטרים מכל סיעות, מרוב סיעות הרשת הפוליטית באירופה, אגב חברי פרלמנט אירופיים וגם חברי פרלמנט של הפרלמנטים הלאומיים, שקוראים לשר החוץ של האיחוד האירופי ז'וזף בורל לחדש לאלתר
את הפעילות של המועצה הזאת, מאחר שלפני הצדדים עומדים אתגרים משותפים מאוד מאוד גדולים, ומעבר לזה הם כולם מביעים פליאה על כך שפעילות מועצת האסוציאציה עם ישראל הוקפאה, שעה שפעילות מועצות דומות עם לבנון, שנמצאת תחת השפעת החיזבאללה, עם ירדן, מצרים, טוניסיה ואלג'יריה, ממשיכות לתפקד כרגיל ולקדם את העניינים העומדים ותלויים בין האיחוד האירופי לאותן מדינות ערביות. אתה אגב מוצא את זה מפתיע שהיוזמה הזו לחידוש הדיאלוג מגיעה דווקא עכשיו על רקע תוכנית חלת הריבונות? אז תראה, יש כמה דברים שצריך לקחת בחשבון. קודם כל, היוזמה הזאת למעשה התחילה להתגלגל כבר בפברואר האחרון, שעוד לא היה כל כך ברור המצב הפוליטי בארץ, אבל המכתב באופן מאוד מפורש מדבר על הסיטואציה הפוליטית החדשה שנוצרה בישראל בעקבות הקמת הקואליציה החדשה, ואומר שצריך לנצל את ההזדמנות הזאת כדי לחדש את הדיאלוג בין שתי המדינות. צריך גם לקחת בחשבון שעוד שישה שבעה ימים, עוד שבוע, גרמניה מקבלת את הנשיאות התורנית של האיחוד האירופי, ויהיה מאוד מאוד מעניין לראות האם גרמניה תפעל באופן ממשי לחידוש הפעילות של מועצת האסוציאציה. חשוב גם לציין שלמעשה האיחוד האירופי הקפיא את התוכניות לקיים מפגש בין ראש ממשלת ישראל לנשיא הנציבות האירופית, זה עוד בשנת 2009 בעקבות המבצע של צה"ל ברצועת עזה. כלומר שגם כאן יש סנקציה אירופית שמופעלת ושצריכה להתבטל, אבל בראש ובראשונה רוצים לחדש את המסגרת שכבר הייתה קיימת, כלומר המפגשים בין שרי החוץ של שני הצדדים. כן, הדברים ברורים. אלדד בק, כתב ישראל היום באירופה, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. תודה וירתו. כן, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. אנחנו נהיה כאן גם מחר באותה השעה, מיד אחרינו, הפטריוטים, עם ינון מגל, המשך צפייה נעימה, ולהתראות.